מחקר מראה שלהעסיק הומואים ולסביות במקום העבודה שלכם יכול להעלות לכם את המחזור פי 4. שימו לב לדבר הבא, עשו איזה מחקר בחברת הייטק בארצות הברית, ששימו לב, היא קיבלה במשך חצי שנה רק הומואים ולסביות לעבודה, והוכיחו מחקרית על פי מכון ויליאמס משהו שמצא כי הומואים ולסביות במקום העבודה, שתומכים בהומואים ולסביות כמובן, העובדים מרגישים בריאים יותר, חזקים יותר ומאושרים יותר, מה שהוביל את כל העובדים לאווירה טובה יותר וכמובן לתפוקה הרבה יותר גבוהה. חברה עסקית שמקדמת גיוון אצל עובדיה מדווחת על רווחים גבוהים יותר, הכנסות גבוהות יותר וחדשנות מקרב העובדים הרבה יותר גבוהה. האמת שאחרי מחקר כזה אני חייב לשאול את עצמי למה עדיין יש אפליה במקומות עבודה. מעניין.